נולדתי, כפי שאמרתי, מספר חודשים אחרי קום המדינה, הפסדתי את המאורע הגדול הזה, י"ח כסלו. מה? איך קוראים לך? מההתחלה. כשנולדתי לא היה לי שם. סליחה, זה הסדר. קיבלנו? אוקיי, מההתחלה. שלום לכולם, קוראים לי זה וזה. אוקיי, טוב. בברית המילה קראו לי אלחנן, חיים. היה לי אח גדול ממני שנפטר שנה לפניי. שמו היה חנן. אני אקרא על שמו אלחנן. והוא נקרא על שם דודתי, אחות אבי. עוד מעט את השמות. שמה היה חנה. היא נהרגה בגטו רוהטין, יום הכיפורים, תש"ד, 44. יש לי 5 מבני המשפחה נהרגו שם בגטו רוהטין הזה, באותו יום הכיפורים. לי יש 2 ילדים שנולדו ביום הכיפורים. לא באותה שנה. השם שלי אלחנן בן נון, אלחנן חיים בן נון, אבי מורי, רבי יחיאל בן נון, שהוא היה מורה ותיק, מחנך, הקים את הסמינר הדתי הראשון למורות בצפון הארץ, חיפה, ולימד שנים רבות מאוד, היה תלמיד חכם, הייתה לו הסמכה לרבנות, עוד מבית מדרש לרבנים בגרמניה, ועלה לארץ, וכאן עוד הספיק להילחם מלחמת השחרור. היה לו איזשהו תפקיד, לא זוכר בדיוק, לא חשוב, פחות חשוב בקטע הזה שלנו. אמי שושנה לבית פירסט, גם היא גיבורה גדולה, הוציאה קבוצת ילדים אחרי שכבר פרצה מלחמת העולם השנייה בתרצ"ט, אולי זה כבר תש"ן, בספטמבר 39, ברגע האחרון הוציאה אותה מגרמניה בדרך לא דרך, פילי פלאים. גדלתי בחיפה, למדתי בישיבת כפר הרועה, ממנה מישיבת מרכז הרב, אחר כך כשהוקמה ישיבת הר עציון על ידי הרב עמיטל והרב ליכטנשטיין, עברתי לשם, התגייסתי להסדר, ובהתחלה הייתי במסלול של נחל מוצנח. תדבר את שם המורה שלך למתמטיקה? גדוד 50. זה, אני אנסה. גדוד 50. כשאני שומע את מספר הצניחות שהצנחנים צונחים עכשיו, אני אומר, לי בתור חייל סדיר היו לי יותר צניחות ממה שהם עושים היום עם המילואים אולי. ובזכרת סוף השירות הודיעו לנו שאנחנו רוצים לעשות הסבה לשריון. הקטע הזה היה זו קטע קשה, הכניסו אותנו לג'וליס, לא נתנו לו ללכת עם כומתות אדומות, לא עם כנפיים, והתחיל מרד. מפקד הבסיס קרא לרב עמיטל, זיכרונו לברכה, והרב עמיטל אמר לנו זאת הלשון: חבר'ה, מי שלא רוצה לשרת, אני משחרר אותו. אני משחרר אותו בכלל מהשירות הצבאי. עליי. עמומים, מה? בסך הכל אנחנו רוצים כנפיים, שידעו מה עשינו. אז הוא סיפר מה כתוב בגמרא. בא בן לוי למקדש. הלוויים משרתים במקדש. יש כאלה שהם זמרים, משוררים, מנגנים, ויש כאלה שהם ש"גים, שוערים. בא אחד שהוא, יש לו קול זמיר, הוא אומר, אני רוצה להיות במקהלה. אומרים לו, תשמע, תפוס, ויש כבר 20 שמות לפניך. והש"ג, אתה יכול להיות בש"ג,
תסגור שערים, תפתח שערים. לא, אני לא. אני מתאמן כבר שנים רבות בשביל להיות זמר, להיות שורר לוויים בבית המקדש. אומרת הגמרא, שבן לוי שלא מוכן לבוא לכל עבודה שיתנו לו, לשטוף כלים, לרחוץ כלים, להפשיט אור, לנתח בשר, לא משנה מה, לסגור שרים, לפתוח שרים, אם הוא לא מוכן לכל עבודה, הוא לא מקבל לבן לוי. שלום לך הביתה. זה מה שאתה רוצה. אתה משוחרר. שתיקה. כל החבר'ה הישיבניקים שעברו צניחות, לא רק צניחות, עברנו תרגילים עם צניחות. חלקם אפילו ברטור, לא צניחה ברטור, אבל אני זוכר, צניחה בערבה. והתקפה על משטרת ערבה. יעבד, לא ערבי. שתיקה. אף אחד לא יצא, אף אחד לא חזר. כולנו נשארנו בשריון, ורק אחרי המלחמה הבנו למה הגענו שם. אז זה קצת על הרקע הצבאי. אני חוזר קצת לקראת סוף השירות שלי בדיוק כשעשיתי את ההסבה לשריון, אז התחתנתי, עשיתי לאישה את אשתי מלכה, בת למשפחת מנקין. החותן שלי, יוסף מנקין, זיכרונו לברכה, הוא אחיו הבכור של הרב נריה, שמפורסם בארץ, הקים ישיבות בני עקיבא. הוא היה גאון גדול וצדיק. הוא גם נפטר בשנת צדי א' שלו, צדיק. וחותנתי ברכה בבית קלורפיין. החותן שלי היה בסיביר 8 שנים. המשפחה לא ידעה איפה הוא. והצליח להגיע לארץ. החותנת שלי ברחה לרוסיה הקומוניסטית, עבדה באוקראינה בקולחוז. פלאי פלאים, אפשר לספר להם סיפורים מכאן ועד הודעה חדשה. אחרי שהתחתנו גרנו באלון שבות, ושם עברנו אחרי מספר שנים לראש צורים, לא אחרי דברים. אחרי מלחמת יום הכיפורים, קיבוץ ראש צורים אמרו, טוב, אתה יודע קצת ללמד, תבוא תהיה אצלנו רב. טוב, התייעצתי, רב עמיטל, רב שפירא, זיכרונו לברכה, אמרו, תלך. הייתי 4 שנים רב בקיבוץ, משם, אחרי 4 שנים, מסגרת הקיבוצית הייתה קשה קצת למשפחה, ואז עברנו ליישוב שילה, ולפני חצי שנה סיימנו 41 שנים של רבנות ביישוב שילה. ביקשתי לצאת לגמלאות כדי לתת למישהו רציני להמשיך לעבוד את העבודה הרצינית שצריך לעשות כאן, לעלות קומה נוספת. ובינתיים גם לימדתי בכמה מקומות, גם קצת בישיבת שילה, בישיבת בית אורות, במדרשות. ואני מוכרח לומר שחלק מהכוחות שלי לעשות באו במלחמה. הרגשתי שאפשר להיות שליח של עם ישראל בעוד כל מיני מקומות, והשתדלתי לעצמי מה שיכולתי לעשות, וברוך השם, ואני חושב, כמו שאמרתי קודם, שלחטיבה 679, בלי להמעיט בשום בדל עניין ושמץ דבר, לא 179 ולא 188, לא משנה משום יחידה שחייליה מסרו נפשם בגבורה, כמו שיש מצב ש3 טנקים עומדים שם, מי יודע כמה מקרים כאלה היו בתוך המלחמה הענקית הזאת, במקומות רבים כל כך. וכשרב חיים סבתו כתב את תיאום כוונות, אני דווקא ביקשתי שלא יכתבו שמות. בגלל שאני אמרתי, מה זה משנה אני? יש אלפי חיילים. מי עשה עליהם תיעוד? מי דיבר עליהם? אף אחד לא יודע להם. יש אנשים שנפלו, ואף אחד לא יודע מה קרה להם, מי עשה להם. הם מפקדים זוטרים.
אנשי צוות שפתאום נעשו מפקדים מתקים, קצין זוטר שפתאום נהפך להיות סמך מ"פ. והמפקדים, אמרתי קודם, גבורה מיוחדת במינה של אנשים, זה רק הכוח הזה של עם ישראל. למה צריך שמות? אבל אז הוא הסכים למחצה, הוא עשה רק את השמות הפרטיים, לא את שמות המשפחה. אני חושב שזה חשוב, זה עם ישראל, זה העם שלנו, אנחנו כולנו. אנחנו שליחים של מי שהביאו אותנו לארץ ישראל אחרי 2000 שנות גלות. רק לדעת ולזכור את זה כל יום, יש לנו שליחות. זהו. בהודעה שלך החזרת אותי לאיזושהי אטמוספירה אחרת ממה שהייתי בעד אמש, אבל בסדר, זה משמח. כתבתי יומן בתקופה שאחרי המלחמה, מאז שהיינו, אני חושב, בתל שמס, כתבתי יומן שהצלחתי לכתוב בו על 3 ימים. 3 ימים במלחמה. לכן יהיה מיותר מבחינתי לספר את הסיפור של 3 הימים האלה, למרות שזה סיפור באמת מבחינתי מרגש מאוד, בהחלט עיצב אותי במובנים רבים מאוד. אני אזכיר רק דבר אחד, שהוא בעצם היום הראשון. מבחינתי יום הראשון זה י"א בתשרי, יום ראשון בשבוע, 12 הטנק עולה על שרשראות דרך ראש פינה, חצור, גשר בנות יעקב, עלקה, נפח. נפח אנחנו מגיעים קצת לפני נפח, כבר זחלם נדלק לידינו, אנחנו במלחמה. חנן, המתק שלנו, בעצם אמר לי לסגור מדפים כבר מגשר בנות יעקב, לשמחתנו, ופתאום זחלם נדלק לידינו, אנשים קופצים, לא יכולנו בכלל להמתין לראות מה קורה איתם, המשכנו, הפנייה ימינה, הכניסה לסדנה, מלי מחנה יצחק זה נקרא אז, אנחנו על הכביש, יחד איתנו בעצם נמצאים עוד 2 טנקים, תקרא לזה פלוגה, רבי בן זאב המ"פ, חנן הוא המ"מ, ואבי גטמן הסמל, אני בסך הכל נהג של חנן אנדרסון, והטנק שלנו באמצע. רבי בן זאב נכנס דרך הגדרות שמצד מערב של הכביש, אנחנו על הכביש, אבי גטמן מהצד השני של הכביש דרך הגדרות, אנחנו עולים למעלה, איך שאנחנו עולים, פגז נופל לפנינו, נהג אחורה מהר, אחר כך עולים לעמדות, אחר כך מתואר עוד קרב בתוך היומן הזה של 3 ימים במלחמה. נוסיף שבעצם זה אחד היומנים שלקח הרב חיים סבתו, ידידנו האהוב והיקר, תותחן מעולה ומבריק, ראש ישיבה מיוחד במינו אחרי המלחמה. בספר המפורסם שלו, תאום כוונות, אז לא חייבים לקבל את היומן כמו שהוא. בספר תאום כוונות, פרק ט' כמדומני, נמצא שם. אני לא אחראי לעריכה הספרותית של רב חיים סבתו, אצלי זה תיאור יבש, ככה יכולתי לכתוב אז, לא יותר מזה. ושם במשך בין 3 ל4 שעות, עמדה אחת מטווחת, שמולנו כ12 טנקים סורים לפחות, עולים, יורדים, עולים, יורדים, ולפחות 3-4 פעמים, שנייה אחרי עשירית, שנייה אחרי שאני מתחיל לרדת, פגז באותו מקום. אנחנו יודעים שאנחנו מטווחים.
רמי בן זאב נתקע בלי חשמל, תביא 24, איפה אתה? אפילו לא הצליח לזהות אותו. את הסיפור של אבי גטמן תכף נספר, אולי אפילו נחתום בסיפור הזה, טוב, אולי נספר אותו בכל אופן עכשיו. ונחמן תותחן, אדיר, בחור, נחמן ארנרייך היה אחר כך, היה תותחן במלחמה, אחר כך היה רב צבאי, הגיע לדרגת סגן אלוף, אבל אז הוא היה לפני חתונה. והוא יצא למלחמה, כמו שכתוב, שמלחמת מצווה, אפילו חתן יוצא מחדרו למלחמה. הוא עשה את זה. אחר כך קיבל באיזשהו זמן חופשה בשביל לעשות חתונה, אולי דחויה או משהו כזה. הוא פוגע טנק ועוד אחד. נהג אחורה מהר, עוד פעם. אי אפשר לעשות בננה מאחורנית, אין כלום. יש לך מוקשים משני הצדדים, הטנק עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד, עולה. כאן אני מוכרח לומר, המפקדים במצבים כאלה. אין מפקד למעלה. אתה לא שייך לשום רשת קשר, קיבלת בעצם תדר, לא עונים לך בתדר, אין מפקד, אתה לא יודע מה לעשות, מימו, אתה רואה טנקים סורים. פשוט פלא פלאים, איך המפקדים תפקדו. אני אומר לך, זה מבחינתי אחד הלקחים האדירים שנצרבו אצלי בנפש. עוז הרוח של מפקדים במצבים כאלה. ראיתי גם את הסרטון, או חלק מהסרטון שלך, פרץ, גם שם דברים מבהילים ממש. ממש אי אפשר להבין באיזה מצב היה עם ישראל, איזה עוז רוח של אנשים. הם יודעים, העמדה הזאת מטווחת, אין לך מה לעשות, אתה עולה, יש לך 15 שניות להוציא פגז ולעוף אחורנית. וזה עושים 3-4 שעות. זה פשוט משהו מדהים. ואז באיזשהו שלב, אינני יכול להגיד, זה מתואר גם בתוך היומן, גטמן לא עונה. חנן אומר, גטמן לא עונה, אז הוא רואה פגיעה, ואחרי זה, אני יודע, אני יכול, נניח מסוגל להעריך, אני רואה שני חבר'ה מגיעים אלינו לטנק, לי נראו, הם הלכו, אז יכולתי לראות מהפריסקופ של הנהג, יכולתי לראות אותם, פחות או יותר, חיוורים, לא ראיתי חוץ בשום דבר, עם הקסדות עליהם, וחנן, לא יודע שום דבר, הם חשבו אולי לעלות על הטנק שלנו, חנן אמר, חבר'ה תתפנו אחורנית, אנחנו מוכרחים לנהל קרב. עכשיו, אני לא מספר סיפור שידעתי אותו אז, אבל אני מספר את הסיפור שהיה, קיבלתי רשות משני האנשים האלו, מאחד מהם בעיקר, לספר את הסיפור הזה. שני חבר'ה שאני מכיר אותם, יעקב אורן, הנהג של גטמן, מנחם, שכחתי כרגע את שם המשפחה שלו, התותחן. הם באים, מה היה שם? הטנק ככל הנראה עמד כבר בעמדה של איזשהו תלולית או משהו כזה, כבר במגמת ירידה, לא מגמת עלייה. הנהג כנראה לא ידע את זה, שזה המצב. בכל אופן, חנן צעק לו, גטמן תיזהר. והנהג לא הספיק, לא יודע שהוא אמר לו את הפקודה, לא אמר לו, אני יודע, בגלל איזושהי סיבה הוא לא הספיק לזוז אחורנית, חטפו פגז, המפקד והטען נהרגו, הנהג בפנים, והתותחן מוצא את עצמו בחוץ. התותחן לא הייתה לו משענת תותחן. מי שיודע מה זה תותחן, שבלי משענת, על כל ירי הוא אף אחורנית מהעדף, אין לו משענת. אבל הוא סיפר בפגישה שהייתה, שבזכות הנושא שלא הייתה משענת, הוא הצליח לצאת. כי הוא לא זוכר שהוא יצא. כי בשביל לצאת הוא צריך לשלוף את המשענת ולצאת.
והוא לא זוכר איך הוא יצא. ככל הנראה הוא נפגע ברסיס. יצא החוצה. אני לא יודע בדיוק, לפי דעתי צריך לראיין את יעקב ואת מנחם בעצמם, ובאיזשהו רגע מנחם מסתובב בחוץ, והוא שואל את עצמו, איפה? יעקב, איפה אתה? יעקב עונה לו מבפנים, אני לא יכול לפתוח את המדפים. התותח עליי. יורים בהם במקלעים, ככל הנראה. הסורים. והסורים היו במרחק של 150-200 מטר. מנחם מטפס על הטנק, וכנראה בידית של המפקד, הוא לא ירד עד למטה, בידית של המפקד הוא מנסה לצדד את התותח כדי שיעקב יוכל לפתוח מדפים. ואז נדלקת אש בטנק, הוא מצליח להזיז את התותח, נדלקת אש בטנק, מנחם עף מהטנק, נוחת איזה 10 מטר ליד הטנק, מאבד הכרה, אפילו לא יודע מה קרה. יעקב כנראה בזכות זה מצליח לפתוח את המדפים, בזכות מה שהוא הספיק לפני הפגיעה שלו. יורים עליהם במקלעים, הוא מטפס על הטנק בשביל, מה לעשות, החבר שלו בפנים, הוא בכל מחיר, חלץ אותו. אף, או שזה היה איזה מעיך או משהו דומה, או שפתאום נדליקה תחמושת ואז הכל התפרץ. מנחם שכב חודשים רבים עם כוויות. ואז יעקב ומנחם איכשהו דידו, בעיקר מנחם, הפצוע, כוויות, הוא חבש אותו משהו, הגיעו אלינו לטנק, חנן לא יכול היה לעלות אותם, שכחתי את שם המשפחה, אבל הגיעו אלינו לטנק, פינוי לאחור. מנחם, סיפור אחרי אנחנו יודעים, צנח, איבד הכרה, אני יודע, 50-100 מטר אחרי הטנק, יעקב סוחב אותו על הגב, סחבת פצוע, לא יודע מה, לא מצליח להגיע עד לכביש. פתאום הוא רואה טנדר שנוסע על הכביש, הוא מנפנף לו, צועק, מנפנף. וככל הנראה, הנהג או מי שהיה שם, חיפש כל מיני תזוזות בשטח מכל מיני סיבות, או לחלץ, או שמה מישהו לרעתו, אויב. עזרו לו להוציא, לחלץ את מנחם. הכניסו אותו לטנדר, ויעקב היה ספוג דם, לא בשל עצמו, של מנחם. ונוסעים לצפת, הטנדר מלא פצועים. הוא מגיע לצפת, ירד הלילה, וטפלים במנחם, אחר כך רואים שהוא ספוג דם, אתה פצוע, איפה? בוא תראה, רוצה לפתוח לו את הרצה, לא, אני הכל בסדר, זה רק של אחרים. הוא לא הבין אפילו מה קרה איתו. היה סחוט לגמרי, מצא שם איזה מישהו שנתן לו לישון כנראה, וברכב שלו, ישן עד הבוקר משהו, בבוקר אין טלפונים, טוב, אני חוזר לפתח. נתחיל לתפוס טרמפים, לנסוע לפתח. מגיע לפתח, איכשהו, לא יודע בדיוק איך, טרמפים, חלק ברגל, מגיע, אני יודע, לסככות, למשרד. אני רוצה טנק לעלות. בלגן, אף אחד לא יודע מה השני, זה ככה וזה ככה וזה בלגן, זה מדבר, לא, מי אחראי, מי לא אחראי, לא יודעים שום דבר. יעקב הולך לסככות, יושב על תלולית. אמר לנו, אני לא יודע כמה זמן ישבתי שם. אני דיברתי עם איש מקצוע על כל מיני דברים, וסיפרתי לו גם את הסיפור. הוא אמר לי, פשוט, הלם קרב.
מה יעקב עושה? הוא מחליט החלטה. אני חייב לעלות. הוא הולך למשרדים, הוא כמעט צריך לאלץ אנשים להביא לטנק. הצליח למצוא איזה מפקד שיצוות אותו, יכניס אותו לטנק שלו וייסע למעלה. הצליח במשימה. פשוט פלא פלאים, מה האיש הזה עשה? ואחר כך, כשעלה למעלה עם מפקד חדש, הוא אומר, אני לא עשיתי שום דבר כל המלחמה. כל מקום שהגעתי, זה תמיד היה אחרי. כן. כלום, הוא מרגיש, לא עשה שום דבר. אני אחזור לסיפור הזה בסוף הרעיון. ובכן, באותו אחר הצהריים כבר הגענו בסביבות 1 לנפח, עד סביבות 4-5. אנחנו מסתובבים שם, כל הזמן, כשעולים, נחמן צועק, טנק אלינו, אחורה מהר. לא, מתברר שזה טנק שכבר נפגע, והתותח שלו מכוון עלינו, והיה יותר מטנק אחד כזה, הוא רואה את הכל גדול, אומר, עלינו. אבל בעצם זה חלק מהטנקים, וקשה לתאר מה שקרה, ורק אחרי 3-4 שעות, הסורים עזבו שם. תחזור שוב על השמות של הצוות שלכם. המפקד חנן אנדרסון, הממם, נחמן ארנרייך, התותחן, שכחתי את הטען, ראובן שמאי, ואנוכי, הנהג, מ"פ רמי בן זאב עם הצוות שלו, אינני זוכר מי היו אנשי הצוות שלו, והסמל אבי גטמן עם הצוות שלו, שחלק מהסיפור שלהם סיפרתי קודם. ובתוך המהלך הזה, פתאום אני שומע בקשר, איכשהו הייתי מחובר לקשר חוץ. ותחנות משהו, להסתער על המחנה, הסורים בורחים. אמר שם הרשת, אינני זוכר את שם הרשת. אני חוזר שוב, להסתער על המחנה, הסורים בורחים. זה היה איציק בן שוהם, מח"ט 188. הוא עם כל החטיבה הסתערו על המחנה, הוא וקצין האג"ם שלו ישראלי, ואולי עוד אני חושב לו 2 טנקים. זה כל הטנק, כל היחידה, כל החטיבה. הסתער על המחנה. הוא נהרג בהסתערות הזאת, גם הקצין האג"ם נהרג בהסתערות הזאת. אבל יש עוד חיילים. יש חיילים ששומעים, ויש מפקדים טובים שהם, אני יודע, מאוחר יותר, שדנון כבר לחץ מצד דרום על הכוח הסורי. מצד דרום של נפח, אני יודע שאורי כבר התחיל ללחוץ מצד צפון, שהגיע עם כיוון תל יוסיפון. נחזור אחר כך לסיפור, כי יש כאן קטע לפי דתי הוא מאוד גורלי, בשבילי הוא גורלי, אולי בשביל עוד מספר אנשים. בן שוהם נהרג, אבל נפח לא נפלה. ירדה חשיכה, חנן אומר, אי אפשר להישאר ככה, מוכרחים לחזור, אתה לא יודע, אין מפקד, אתה לא יודע עם מי אתה מדבר, מי נמצא לידך, אתה רואה כל מיני טנקים, כל מיני כיוונים, כל מיני כלים, ומתחיל לראות אורות, ואתה אינך יודע בעצם על מי מדובר. ירדה חשיכה, ככל הנראה, הטנקים הסורים שנפגעו נשארו במקומם, היו עוד כמה שנשארו והסתובבו אחורנית. מאוחר יותר אנחנו יודעים שזה היה אחד הרגעים המכריעים, לפחות שם באותו קרב, שהסורים כנראה החליטו לעשות חושבים או אפילו לעצור את המשך הכיבוש של נפח וההשתלטות על הכביש של ראש פינה.
חזרנו לאלקה, זה 10 טנקים, אני לא מכיר כמעט אף אחד שם. אנשים הולכים עם הפנים כמו צל. הערכתי שגם אני ככה, לא... אנשים היו מיואשים. גם רמי בן זאב, איכשהו הצליח לחלץ את הטנק שלו ולחזור לאלקה, היו צריכים לתקן אותו שם בגלל תקלת החשמל. הוא מדבר עם חנן. המסר שיצא משם, אני לא... הדברים כתובים גם בתוך היומן, אני לא רואה בזה. המסר שיצא משם, הם חזרו מאיזה קבוצת פקודות עם דן לנר, אני חושב שגם שרפול היה שם. אם זה המצב, מחר בבוקר הסורים כובשים את הרמה. אני לא שבדיוק הייתי איזה גיבור גדול או משהו כזה, אמרתי, חבר'ה, יש הבטחה של גאולה לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא איתנו, בעזרת השם. אנחנו לא יודעים מה יהיה. ברור לי שאני הייתי בדיוק כמותם, זה לא חושב שהייתי אחר. גם הם ידעו את זה בסך הכל באופן כללי, אבל בסדר, הייתי מסוגל להגיד את המילים האלה. איכשהו הקמנו את עצמנו, היה צריך למלא את הטנק, פגזים. הגיעו פגזים, לא הכרתי צורה כזאת. התברר שזה היה מהמחים אמריקאים שהיו כאן. הכל עם כל תרמיל, עם פלומבות של עופרת. אין לי בזיוות שום דבר, אין לי מברג, אין לי פלייר, אין לי כלום. עם הידיים, מסובב את הפלומבה עד שחוט הברזל יתנתק, ולקרוע אותו. הידיים שלי במשך שבועות נשארו עם חתכים מהלילה ההוא. לא היה להתלונן מישהו, כן? סתם, זה סיפור ש... בכל אופן היה לילה קשה. את ההמשך אני מדלג, זה נמצא ביומן, אני עובר עכשיו ישר ליום הרביעי. כי 3 ימים מתוארים ביומן. יום הרביעי, שוב מערב בוקר, סיימנו ביום שלישי בערב על רמתניה. אמנם ברגע האחרון אנחנו נאלצנו כבר לצאת, אבל זה הספיק כנראה להבריח את הסורים מרמתניה, ולמחרת בבוקר, שוב מערב בבוקר, זה בדרך כלל ככה נפתח היום, מערב בבוקר עלות השחר, אנחנו עושים איזשהו מערב לכיוון חושניה, אני זוכר בדיוק איזה ציר וכו', ובסך הכל אני זוכר אמירות, לפחות 3 פעמים היו איזה הנחות רווחה כאלה בקשר. הסורים מסתובבים. הייתה התחושה, וואו, ברוך השם. עכשיו, אנחנו לא ידענו מה קורה בעם ישראל בכלל. לא ידענו לא מה קורה ברמה במקום אחר. מי חשב, מי דיבר, שמע על עמק הבכה, על היחידות של 179 שנלחמו בדרום הרמה. אולי המפקדים ידעו, המפקדים ודאי ידעו יותר מאיתנו. אני סתם חייל פשוט, אני אפילו לא רואה פרי טלסקופ. אני נהג, מקבל פקודה, טיסה, זה הכל, לא ידענו שום דבר. אז מבחינתנו רק מה שאתה רואה בשטח, זה מה שיש לך. אסור מסתובבים, זה הרבה מאוד. כבר עבור 3 ימים וגם הם בהחלט טענו אותנו. ואז, אחר הצהריים, אני כבר לא זוכר בדיוק מה היה שם. אסור מסתובבים, היה עוד איזשהו דילוג, אני אינני זוכר מאותו יום קרב שין בשין משמעותי. אחרי הצהריים אנחנו מגיעים, אני אינני יודע בדיוק לאן, אנחנו יוצאים מהטנק, וואו. אני רואה סדרה של אולי 15-20 טנקים. עם ישראל. עד שם, אנחנו היינו אותו בלילה, ראיתי עוד 10 טנקים אולי באלקה ובבלגן. אתה רואה סדרת טנקים עומדת, צד שביל, אפר, לא יודע אם זה היה ציר הנפט או משהו אחר. לא נראה לי ציר הנפט. וואו, הלב רחב.
עם ישראל נמצא כאן. אני זוכר את ההלם של המראה הזה. גם במהלך הימים האלה, כמעט ולא הייתה יציאה, חוץ מפעם אחת שהיינו בטיפול טכני, אחרי תקלות של הקולקטור שנפגע, והיינו מוכרחים לחזור לאלקה מסינדיאנה שם. אני לא יצאתי מהתא במהלך היום. נכנסתי לפנות בוקר, יצאתי בערב, פחות או יותר. יוצא אחר הצהריים, שמש, קבוצה של טנקים, אולי 20 טנקים. מבחינתי, זה היה מחזה, משהו, הלב שלי התרומם. איזה יום בשבוע אנחנו נמצאים? יום רביעי, י' ד' בתשרי, ערב סוכות. אני לא זכרתי בהתחלה שזה ערב סוכות. אנחנו באותם הימים לא הנחתי תפילין, זה היה זמן. כל היום היינו במלחמה. הייתי מתפלל בעל פה, פה ושם כשיכולתי, קריאת שמע, תפילה, הנחתי תפילין, תלית כמובן, זה היה בתא הזיווד, אחר כך אספר מה עם תא הזיווד הזה, ולמעשה עד ערב סוכות, הייתי בטנק, זהו. שליח של עם ישראל, כמו כמה אלפי חיילים כמוני, שכולם בתפקידים שלהם. ואז אחד החבר'ה אומר, חבר'ה, עוד מעט ליל סוכות. בואו נתפלל ערבית. השמש ככה בדמדומי שקיעה, אבל אנחנו יודעים שאפשר להקדים תפילת ערבית, גם לפני שקיעה לפעמים. יש מושג כזה הלכתי שנקרא פלג המנחה, אפשר להתפלל. כבר השמש התחילה לשקוע, קיבלנו רשות תפילה. אמרו לי, יאללה, תיגש. ושם כבר חבר'ה מוכרים, לישיבות כמה, דתיים. אמרו לי, טוב, תיגש, תהיה חזן. ברוך השם, אני עשיתי את זה לא רק בליל סוכות שם, הייתי קצת בקיא ורגיל. ואחרי שנים, אני חושב שהיה 25 למלחמה, היה איזשהו, בהזכרה, היה איזשהו אירוע גדול של החטיבה. אומר לי אחד החבר'ה, אני לא אשכח את תפילת ערבית של ליל סוכות שהתפללנו שם. אני אומר לה, גם אני לא אשכח. זה מבחינתי היה משהו באמת, עכשיו, התחושה שלי של לראות את סדרת הטנקים, עם ישראל כאן, ועם זה אנחנו מתחילים להתפלל, ברוך השם, הלב שלי לא יכולה לדבר, אבל זה היה משהו מיוחד מאוד. עבר הלילה, לא. באמצע התפילה התחילה ארטילריה. כנראה זיהו, והתחילו להפגיז. אז כל הכוח התפרס, התפזר, עבר הלילה איכשהו, אני לא זוכר דברים מיוחדים, מאוחד בבוקר, ייכנסו, לא ייכנסו, ייכנסו, לא ייכנסו, דיבורים, כן, לא, כן, לא, פקודות, זזים ככה, זזים ככה, זזים ככה. אנחנו לא יודעים, לא מבינים בדיוק מה קורה, עד שהתברר, כן, כנראה שיש כניסה, כנראה מכיוון קונטרה, אנחנו היינו דרומית לקונטרה, לפי דעתי אזור הר יוסיפון, אני לא יודע בדיוק איפה, אולי אחרי הר יוסיפון, ושם החטיבה התחילה להתארגן, לקראת הצהריים זזים. זזים, ואז בשלב מסוים פקודת כניסה. קדימה. אני רואה שהחבר'ה נוסעים, הטנקים שלפניי נוסעים, ופקודה לנסוע. אחד הדברים שהכי הפחידו אותי יותר מהכל, בנסיעות האלה, כשאתה נוסע בסדרה, אבק, אתה לא רואה שום דבר, והחשש הגדול שאתה נתקע בטנק שלפניך, לא יקרה מי יודע מה, אבל זה תוקע טנקים, תקלות ועניינים, ותאר לך שזה עוד חלילה, אני יודע, תותח לא במקום הנכון, ובצריח של מישהו אחר. וזה כמעט קרה לי פעם באיזו תנועה לילית, שבסוף אני מוצא את עצמי
חצי מטר מאיזה טנק עומד לידו. אחרי שאני בתנועה לילית בלי שום אורות, משהו מבהיל. ובכל אופן, אבל הייתה תנועה בסדר בסך הכל, ואני רואה פה ושם קצת בתים, כנראה אזור קונטרה, ואז מתחיל עשן, ואנחנו שומעים כבר ירידות קשות, בומים רציניים מאוד. קדימה, סע. פתאום הטנק שלפניי כבר נסע קדימה מהר, אני נוסע, משתדל להאיץ, להשיג אותו, וכבר בומים לפניי, אחריי, מקצולת צדדים, ויריות, ובלגן, ורעש בקשר. אני לא שומע, סע, לא תיסע, עצור, לא תעצור. אני לא יודע מה. אני ככה עוזב קצת את הרגל מהדוושת הגז, סע, סע! לפעמים אני שומע, נראה לי שאני שומע עצור, אני עוצר, בלגן בקשר, קשר חוץ, משהו מטורף. מי שהיה אז בפריצה, המפקד של הטנק היה מ"פ, כבר לא היה רמי בן זאב שהוא נפצע לפני כן. הטען היה חנן, המ"מ, הוא היה הטען, הם היו שניהם ביחד, והתותחן היה בחור מ-188. כל הבלגני של החלפות צוותים וכולי, אמנון יונה, אמרתי שהוא היה שוטר אחר כך, פידל, שוטר. לפי דעתי, הוא תפקד אלוף, מקצועי, אבל משהו בפנים שלו, אני לא יודע לפרש אותו. לא יצא לי להיפגש איתו אחרי המלחמה, ואני אינני יודע מה עבר עליו. 188, הם חטפו, אני מעריך שעבר עליו, עברו עליו דברים קשים. משהו בפנים שלו היה איזה משהו כאילו חתום, כאילו פנים חתומים. אני לא יודע מה להסביר. אין הסברים, לא מתיימר. אבל הוא תפקד מצוין. ואנחנו נוסעים, וירי מהצדדים. ואני שומע את ברק, חנה מדברים. שם, ימינה, לא, זה... אני לא מבין כלום, אני לא רואה כלום, אני אפילו לא רואה את הדרך. אני נוסע, בום, יורד, עולה עם בורות. לא מבין מה קורה. ואז אני פתאום התפזר זה באיזשהו מקום, התפזר קצת עשן, ענן, ואני רואה טנקים חוזרים. ועל הטנקים, על התמסורות, שוכבים חבר'ה. אחרי מעשה, הבנו, את החטיבה 179, שהתחילו את הפריצה. אולי היו קצת פחות שחוקים מאיתנו, למרות שגם הם עברו קרבות בדרום הרמה, ורק עכשיו אני מתחיל יותר לדעת מה קורה שם איתם. וחזרו. אחר המעשה התברר לי שהגיס שלי, דידה מנקין, הוא גם עצמו, הוא 179 חטפו אותו באיזשהו מקום והכניסו אותו עליהם, גם הוא היה בין החבר'ה האלה שחזרו, כמובן המחשבה, לא חשבתי עליו אז בדיוק באותו רגע, בכלל לא ידעתי איפה הוא, למרות שהיינו ממש קרובים. וזה עשה לי משהו. אמרתי, טוב, רצינו כל כך להיכנס, ועכשיו אני רואה טנקים חוזרים, זה לא היה מחזה פשוט. ואז אני ככה קצת העטתי בזה, סע, צעקות, כי במקום מרוב בלגן, אני לא שומע כלום. עצור. אני עוצר. שומע אנשים, הבנתי שמישהו טיפס על הטנק, אני שומע ככה קצת משהו, זה המולה מלמעלה, אחר כך אני שומע, זה קול חדש שאני לא מכיר אותו, חשבתי שאני מכיר אותו, אני לא מכיר אותו. נהג, אתה יכול לנסוע. רגע. מה שהתברר, אורי המח"ט, שנסע עוד לפנינו, הזחלם שלו נפגע, נהרגו שם אנשים,
הוא קפץ בהזחלם, עלה על טנק, הטנק שלו נפגע, הוא חיפש טנק, עלה לטנק שלנו, כי כבר לא נשארו טנקים. ואז הוא ירד כנראה, בגלל שהוא היה צריך לפחות 3 מכשירי קשר, או 2 מקלטים, חוץ מהמכשיר הראשי. לנו היה רק 1. אז הוא עלה, וזה הפשר אני לא ידעתי כלום, סתם, ובלגן מסביב, בלגן, בומים כל הזמן, לא. ואז ברק חזר, שומע את הקול שלו, אלחנן נסע, ואנחנו ממשיכים לנסוע, ושוב, אני שומע גם ירי מקלעים, שלנו ככל הנראה, לא. אבל אני לא מבין מה קורה, אני מבין שזה בלגן שמה, יש בצדדים, זה המתחם נ"ט גדול מאוד של חנרנבה, בין קונטרה לחנרנבה, הכל מתחם עצום, והיו שם T-34 שהם היו כבר מחופרים, רק עם התותחים, איזה בלגן, ואיזה גיהינום, איזה רע שם. פתאום אני רואה בתים, כאן זה היה כבר חנרנבה, ויורים, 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 וסע, וסע, וסע. משהו שאולי נמשך חצי שעה, שעה לפחות. אחרי שעה פתאום קצת השתתק הבלגן, אנחנו הצלחנו לעבור כנראה את המתחם המבוצר הזה, ואני שומע דיבורים, כבר הגענו לפנות ערב, ואז הבנתי שעלינו שמאלה צפונה על תל שער. אחרי חנרנבה, עלינו לתל שער, והיינו שם, נדמה לי, 3 טנקים, וגם אורי אור היה שם, אולי 4 טנקים, ואז מתחילים לחפש איפה זה, ואיפה זה, ואיפה זה. היה אצלנו ביחידה מתק, קרה. וחצי לילה היה רק להבין איפה הוא נמצא, והוא אומר, הוא מדבר, הוא לא איבד את הביטחון שלו. הוא היה תקוע באיזה שדה, בתוך המתחם המבוצר. אני חושב, היו כמה טנקים שניסו ללכת לא על הציר הראשי, אלא לעשות איזשהו ציר עוקף או משהו, ציר משני, הוא נתקע שם. וניסו, הוא לא רצה לזהות את עצמו במשהו גלוי מדי. כל הזמן עקבו אחרינו בקשר. וקרה ואחרים שהיו תקועים בשטח, חילוצים וחילוצים וחילוצים. והמחלצים האלה גם הם עשו שם, אחרי המלחמה, שמעתי איזה סיפורי גבורה היו שם בשביל החילוצים, איזה סכנות הם נכנסו. ככה, אני חושב, קרוב לחצות או משהו כזה, אנחנו כבר קרסנו, כי כמעט ולא ישנו ולא אכלנו מאז יום כיפור. ממש, אם אכלנו משהו, זה היה ממש משהו לקחת בשביל... אבל לא היינו מסוגלים, אני בכל אופן, הייתי מסוגל ממש לאכול, אני זוכר, פתחתי איזה קופסת תירס, אכלתי 2 כפות, ודי, אני לא יכול, נתתי למישהו אחר. קרסנו מעייפות. הביאו סיירת צנחנים בשביל לשמור על הטנקים. כי קומנדו. ואמרו לנו, אבל אחד חייב להיות כל הזמן ער. מה נגיד לכם? שמרנו מתוך שינה. לא הייתי מסוגל, אני זוכר, פה אני עושה לי ככה, אני קם, אני משפשף את העיניים, שם מים, כל התרגילים, לא יודע מה. פה ושם התעוררנו וזה וזה וזה, הגיע הבוקר, המשכנו, ברוך השם, אני חושב זה היה קטע, כמו היום הראשון בנפח, הקטע הזה היה קטע ממש... אני עובר עכשיו ליום אחר, אין לי זיכרון מתי זה היה. אנחנו מול תל אל-מל, בדרום השטח, בדרום המובלט, תל מסחרה, תל אל-מל, לא יודע בדיוק כמובן איפה. הבטן כבר ריקה, אין פגזים. מיכל הדלק שלי, המחוג, אם אני זוכר, היה שם צהוב, היה אדום, במתחם של השעון, כבר על הקצה של האדום. טוב, חניון טנקי, מסודר,
רגוע בחוץ, מגיעות מחליות, מסעיות עם פגזים, כיוון שכל הטנקים היו מעורבבים, חלק סולר של השוטקלים, חלק בנזין של המטאור. אני עם טנק מטאור, וברוך השם, מתחילת המלחמה עד סוף המלחמה, על אותו טנק, עד יום העצמאות. בסדר, אבל המשאית בנזין, אני הייתי אחרון בתור. אני רואה מכלית, ניגשתי, אבל זה סולר. עוד מכלית, זה סולר. הביא שם יותר מדי סולר, פחות מדי בנזין. אני אחרון בתור. טוב, בינתיים מעמיסים פגזים, אני כל הזמן רץ לבסיס של הבנזין, או נו, הוא כבר בתור שלי, וממלאים את הטנק בפגזים, בפגזים מלאתים סורות, ואז המכלית מגיעה, ואני, ברוך השם, יופי מצוין, תביא איפה האקדח, תפעיל את הפק. מתחילה הארטילריה. התחילה זה היה קצת רחוק, אז הנהג אומר לי, סליחה, יש לי בעיה, אסור לי להיות בקו האש. אני נהג של אפסנאות, של בגדים. אמרו לי שיש לי, הוא פותח לי את החולצה, הוא מראה לי כל החזה תפור. הוא מתחיל להוציא לי ניירות מהכיס של החולצה. מאבא יודי מבוגר ממני, לא יודע, 50. הוא מתחנן, אומר לי, אסור לי, אני צריך לחזור. אסור לי להיות בקו האש. אני שומע כאן. אני מתחנן, תעשה לי טובה, אין לי טיפה דלק, אני לא יכול לזוז מהמקום. ואז דנון צועק, פזר. ארטילריה מתקרבת. ורק אומר לי, קדימה, למה אתה לא נכנס? אני אומר לו, אין דלק, אנחנו לא נוכל לזוז. הוא מסתכל, טוב, מהר. אני לוקח את הצינור עם האקדח, מטפס על התמסורות, מכניס למכל, 500 ליטר בנזין. טוב, תחפש יש כזה, באקדחי דלק, יש מין נצרה כזאת שאתה יכול לעצור את זה ולשים את זה. אין דבר כזה, לא המציאו את זה שם. אז אני מחזיק את זה, והנהג אומר, אני לא יכול. אני אומר לו, רוץ לשוחה, יש שם איזה שוחה, רוץ יהיה בשוחה. המשאבה מפסיקה לעבוד. אני עוזב את האקדח, הצינור עף לי למטה, כן, גם מה שהחזיק אותו, ואני רץ, מפעיל את המשאבה, תופס את הצינור, מטפס עוד פעם על זה, עוד פעם מתחיל לתדלק, ורק צועק, נו, מה קורה לך? אני אומר לו, ברק, אני לא יכול. אולי 10 ליטר הכנסתי, זה הכל. 2-3 אני רץ, מהאקדח למשאבה, מאקדח למשאבה. ואז אני רואה שהנהג יוצא. אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, מהר, תעשה מהר. הנהג יוצא מהשולחן, אומר, בסדר, אני בסדר, תמשיך. מילאתי שם, אני לא יודע מה, 50-100 ליטר, זרקתי לו את הזה, סגרתי, ברחנו לתוך התאים, מה שהתירה הייתה, מסעיות תחמושת שמה, מסעיות דלק, סולר, בנזין, מספיק, פגז אחד, ארטילריה על אחד מהכלים האלה, ושם השם ירחם מה שקורה. טוב, משהו. שאני מדבר עם אנשים שהולכים להיות תומכי לחימה, נהגים וזה, מה זה מה שאני אעשה בצבא? אני אספר לכם סיפור על אנשים גיבורים. אני מספר את הסיפור על זה, על היהודי הזה, בן 50 ומעלה, שיהיה כל החזה שלו תפור ואסור לו, והוא הולך עוד עם האישורים של הרופא. תמונה, משהו לא נורמלי. אני אומר, חבר'ה, תראו, מי את? הקדוש ברוך הוא, אני מכיר חבר'ה קרביים, לא הצליחו לעשות שום דבר, וחבר'ה כאלה, הקדוש ברוך הוא מביא אותם עלינו שם לעמדות, אני לא ראיתי, אבל
חנן, ברק, רואים, סדרה ענקית של טנקים ירוקים נוצצים. זה לא היה סורים. החטיבה העיראקית. והם כבר ידעו שזה החטיבה העיראקית. מה זה? חדשים. ומתחיל ירי, והעיראקים מסתובבים ונעלמים. למזלנו. פילי פלי. הסיפור. אני עובר כבר כאילו סוף קו הלחימה. היה ניסיון לכבוש את תל שמס. הניסיון לכבוש את תל שמס, אני מבין שהיה גם איזה ויכוח בין המפקדים, זה יראה אחרי מעשה, כמובן, בתוך העסק הזה לא ידעתי שום דבר. הכוח של דנון היה צריך לבצע התקפת הסחה על כפר נסג' שהוא מזרחית לתל שמס, ואני חושב שגם בן יוחנן שם, יוסי בן חנן היה מעורב שם גם איזשהו סיפור, למרות שלא כך הצלחתי למקם אותו ואותנו באותה אחרי מעשה, אבל טוב, התחילה התקפה, שטח מישורי מאוד אחרי מזרחית, צפונית מזרחית שם, אנחנו מתחילים לעשות את האיגוף ומתחילים שם גם איזשהו מתחם סורי, מתחיל ירי טנקים, ואז פתאום בום. אני חוטף איזה מין מכה מהצד, ולהבה בפנים שלי, רק לרגע אחד, לא משהו מיוחד. וזהו, אני מרגיש כאן הכל שרוף לי, הכל חם מאוד מאוד שורף לי, אני מדבר בקשר, אין קשר, עצרתי, לא ידעתי גם לא יכולתי לראות כלום, ואז אני מנסה לפתוח את המדפים, לא מצליח לפתוח את המדפים, וצועק לי ברק או חדן מישהו, צועק לי, תפתח, אני אומר, עם הפטיש, לא מצליח, איכשהו בסוף הם הצליחו לפתוח את המדפים, בהתחלה לא הצליחו לפתוח את המדפים, פתאום מים משמיים. שפכו כנראה ג'ריקן שלם על המדפים, בתקווה שהם לא יהיו אטומים כמו שהם צריכים להיות, ושאני אתרטב לפחות בזה, הם פחדו שנכוויתי, באמת לא נכוויתי, לא רציני בכלל. סתם צריבה קלה בפנים וזה הכל. מי הצוות שלך בשלב הזה? אותו צוות. ברק, חנן, אמנון יונה, אני רק זה לא, אין הגה שם. במטאור זה הסטירינגים וזה הכל. זהו, אני נהג פשוט. טוב, הם שופכים עליי מים, פותחים את המדפים, מה קרה? הייתה פגיעה מהצד, אחרי מעשה התברר, הייתה הזיווד, שכחתי את המספרים, אולי אחד, הייתה הזיווד, חטף את הפגיעה, כנראה זה היה מטען חלול, אז כל הגז התפזר שמה, ואני חטפתי רק איזה ריקושט קטן כזה, הלהבה בפנים, וכלום, באמת לא... אמרתי לחנן, נכוויתי. גם זה צעקתי לו, נכוויתי, כי הרגשתי את השריפה בפנים, ובגלל זה שפכו עליי מים אחר כך. בכל אופן, זה היה... ואז, טוב, אז בעצם נעצרנו, אחרי זה חזרתי לנהוג וחזרתי תפקוד, זאת אומרת, הטנק גם כן לא הושבץ, לא קרה שום דבר. הבנתי שממילא ההתקפה שם נעצרה, יש שם בלגן אחר, שבגלל זה עצרו את ההתקפה. את תל שמס הצליחו לכבוש, בכל אופן, זהו, חזרנו. אז אנחנו בעצם היינו כל הזמן, טיילנו בין הטילים, היינו תקופה די ארוכה בתל אנטר. תל אנטר זה היה סבבה, זה קצת ירי פה ושם, אין קרבות שין בשין, ירי ארטילרי, אנחנו עולים לעמדות כל בוקר. הטנק הזה הוא טנק ממלחמת העולם השנייה. וטנק בריטי. הבריטים הם אנשים מסודרים.
אז זיווד לא היה בטנק. היה דבר אחד מאוד רציני. קום. קום עם שקע חשמלי למטען עזר. ומכל הזיווד של הטנק, לא לום, לא כל כדורים שצריכים אותם, אבל קום היה. שם אנחנו חגגנו עם הקומקום. שם כבר, ברק כבר נפרד מהטנק, הוא קיבל טנק מ"פ, וחנן נשאר בזה, ואז ראובן שמאי חזר לנו להיות הטען שלנו, כמדומני, וראובן היה אחראי על קפה בוקר. אנחנו היינו אומרים, לפנות בוקר עולים לעמדות של בוקר, בשבילי ברכות השחר אומרים בעלייה לעמדות, וזה השחר שלי. זוכר, היו איזה שבוע היינו בתל אנטר, זה היה ממש... לא שבוע, היה 3-4 ימים. ואז קפה בוקר, ראובן שם מכין קפה בוקר, מגיעים לעמדה, ראובן, מה עם הקפה? איזה ימים שקטים, פה ושם, ארטילריה וכולי וכולי. לילה אחד, שמענו שהיה אחד החיילים, חיילי החרמש של החטיבה, נהרג ממש בקצה של תל אנטר, ממש אולי 200-300 מטר מאיתנו. אחר כך התברר לי שזה חבר טוב, שגדל איתי בחיפה, רפי שטרן, השם ייקום דמו. אז כמובן לא ידעתי שום דבר, אבל זה היה קצת... היו לנו כמה ימים ששקט, אנחנו אז עדיין לא... חלק, אלה שהיו בנפח, במחצבה, ידוע, הם עברו הרבה יותר ממה שאנחנו. אנחנו, ברוך השם, לא יכול להגיד, ראיתי דברים, אבל לא כמו מי שהיה במחצבה, לא יכול לתאר, או כל מיני מצבים אחרים. אז אז בימים האלה לא ידענו מספיק מה קורה. ידענו שמות, זרקו שמות, אבל לא ידענו דברים ברורים. הושענא רבה בבוקר, אנחנו נכנסנו ביום ראשון של סוכות. הושענא רבה בבוקר, חטיבה 164, מגיעים להחליף אותנו, ואני פוגש שם חברים, 164, החבר'ה שלנו, איזה יופי, איזה שמחה. אנחנו מגיעים עם הטנקים, חוזרים את כל הדרך, חוזרים עד הלקה. הפעם הראשונה שישבתי בסוכה, באותו סוכות, היה בהושענא רבה. הפעם היחידה שלקחתי 4 מינים באותו סוכות, זה היה בהושענא רבה. אז יש ברכה כזאת שמברכים בפעם הראשונה שמקיימים מצווה, מברכים שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברכתי את הברכה הזאת בלב שמח בהושענא רבה, ביום האחרון של סוכות. הגענו ממש בצהריים, הספקנו עוד, ידע שם סוכה וזה, 4 מינים, היה לי ספק על הברכה, אבל כי נראה לי קצת יבשים מדי, אבל לא חשוב. ברכתי, אז אני אומר לעצמי, לא אז, רק מאוחר יותר חשבתי על המחשבה הזאת. כשהיינו בתוך הילדים, לא היה זמן לחשוב בכלל. יום ראשון של סוכות אנחנו נכנסנו. לא סוכה ולא לולב. עכשיו, יש מדרש חכמים שמדמה את הלולב לחידון, כידון. אני אומר לעצמי, זה היה אחרי המלחמה כבר. לא, זה אפילו אחרי שהשתחררנו. נכנסנו ביום ראשון של סוכות. היה עלינו ענן, היה אש. הייתה אש. היה עלינו ענן של אש כיסה אותנו, והיה לנו לולב. כיוונו את הלולב היטב. טוב, הדסים והריבות, צריך לחפש את הדמיון שלהם, זה לא משנה מבחינת ההרגשה שלי. והיום האחרון של סוכות, אז ירדתי חזרה לסוכה וללולב הנורמליים, הרגילים שלנו, זה בשבילי הייתה חוויה גדולה. בהלקה נמצא הרב ישראל אריאל, אז רב פיקוד צפון, וחבר'ה מהרבנות הצבאית. ביניהם גם בן דוד של אשתי, הרב נחום נריה,
אני רואה את הפנים שלהם, ואני אז לא הבנתי. היינו יותר מדי בתוך העניינים שלנו, בתוך היום-יום, אפשר להגיד. אבל אני זוכר את הפנים. הפנים היו משהו... אחרי זה מישהו אחר סיפר לי, לא מישהו מהם. הם פינו אנשים, פינו גופות, פינו חלקי גופות. זה דברים קשים. שמחת תורה, יום אחרון שאחרי סוכות, שסוף סוכות, שמחת תורה. עשינו מהר 7 הקפות, אבל הייתה דבר אחד שנמשך זמן רב מאוד. לא קריאת התורה. בשמחת התורה יש מנהג כזה שעולים, כל אחד רוצה לעלות לתורה. אצלנו, אבל הייתה רשימה של חבר'ה, צריכים לברך הגומל. יצאנו מקו האש. אז אחד מברך, שני מברך, שלישי מברך, רביעי מברך. 30, 40 חבר'ה, אני לא ספרתי. כל הניגשים, לברך. כל אחד לחוד. שמעתי שהיו מקומות שעשו את זה ביחד. הרב ישראל אמר לו, כל אחד לחוד, ברכה. הוא כבר היה ותיק מאיתנו, הוא היה מלחמת 6 הימים, הם צנחנים. כל אחד לחוד. זה היה הקטע שנמשך. ועוד פעם, כשהיינו בתוך הדברים, ערכתי הגומל, בסדר, לא יכנסתי לזה. אני לא יכול להגיד, הייתי מלא הרגשה, כלום. אחרי מעשה, אני מבין מה שעבר עלינו, משהו פילי. אני עובר בעצם לדבר האחרון, מבחינת התיאור. אנחנו השתחררנו בסביבות יום העצמאות. היינו מילואימניקים. אני אספר עוד אחר כך בהצגת הדברים, הצגת הרקע שלי, מאיפה הגענו. אבל כל הזמן היינו היה מקום אחד, היינו צריכים לעשות אימונים, תוך כדי. היה מקום שנקרא אל חדר. היום זה בתוך השטח הסורי, זה מרגילות החרמון שם. ושם, לא באל חדר. היה מחנה שנקרא מחנה חליס. דנון ניסה כנראה להביא איזשהו מישהו מלמעלה שידבר, שיסביר, אולי זה סופר או משורר או מה. לא מצא. אמר לי, טוב, אולי תיתן איזו שיחה לחבר'ה. אני חושב שהמחשבה שלו הייתה, לא שאלתי אותו. אז התחלנו פתאום לשמוע, זה איננו, זה הלך, וזה ועבר. אנשים כבר נפגשו, התחילו סיפורים. והרוח הייתה כבדה. והיו חבר'ה שנעדרו, תקופה ארוכה, כולל מי שהיה איתנו בחטיבה אשר ירון, שנקום דמו, שהוא ואשתו, יחד איתנו, אנחנו היינו 2 זוגות צעירים שהתחתנו באותו זמן בגוש עציון, ואנחנו לא היה לנו בית, אנחנו גרנו ביחד בבית, בדירת השרד של ראשי הישיבה. היה לנו מטבח משותף, שירותים משותפים, מקלחת משותפת, כל אחד קיבל חדר, ככה חיינו כמה חודשים טובים, והוא היה בן גילי, עשיתי מסלול ביחד, והוא נהדר תקופה ארוכה מאוד. וניסיתי להביא את המתק למפגש אחרי המלחמה. עם המשפחה, הוא הסכים בהתחלה, ברגע האחרון כנראה הוא היה מצב לא טוב, כנראה הוא עבר משהו קשה, הוא נעלם לי. אני יודע איפה הוא היה בקיבוץ קברי, לא הצלחתי לאתר אותו. יותר מאוחר, נעלם. אז התחילו השמות האלה, וזה רבץ על האנשים. אז אולי בגלל זה דנון חשב, טוב, אולי אלחנן יגיד איזה כמה סיפורים מהתורה, טוב, אמרתי שם זה כמה דברים, גאולה, רק כדי להגיד שאנחנו, יש סיבוכים גדולים, יש קשיים גדולים, אבל הקדוש ברוך הוא איתנו, ועם ישראל ילך קדימה. ואסור להתייאש עם כל הכאבים, עם כל הקושי,
זה כאילו, זה מה שאני רציתי להגיד. להגיד עם כמה אנשים שמעו, כמה הבינו, שאמרתי, לא יודע מה. בני ישיבה בטח רצו לשמוע, אחד עם כיפה מדבר, זה יפה. אחרי, לא יודע כמה, מה זה עשה להם שם. טוב, עשיתי מה שיכולתי. החטיבה ממשיכה לשרת, ומגיע פסח, שוב אנחנו בתל שמס, ומתחילים דיבורים, רימונים. למה אנחנו שומעים? 179 השתחררו, 164, הם לא עשו כלום, השתחררו. כאילו, אני אומר לא עשו כלום, כאילו מין אמירות כאלה. ובאמת, מישהו יודע מי עבר מה? אף אחד לא יודע מי עבר מה, סתם דיבורים. אבל בכל אופן, הייתה חווה. והיו תקופות שמחופשות של 48 שעות, יוצאים X וחוזרים X פחות. והתחיל להעיק, והיו חבר'ה עם עסקים עצמאיים. וכל הנושא של תגמולים, רק אז קיבל מחדש, אני חושב, מאז המהפכה של תקצובים במקרים כאלה, שתקצוב ימי מילואים, תקצוב יותר משמעותי. אנשים קרסו, עסקים שלהם קרסו, וחקלאים, משק חי, משאירים אישה, ילדים, מה הם יכולים לעשות? ונוסף לזה, אנשים היו חוזרים הביתה ורואים, אנחנו חיינו באיזה מהלך עם ישראל, בלי דיבורים, אף אחד לא דיבר גבוהה, איזה מדברים אנחנו עושים, עשינו עם ישראל, צבא ישראל. חיינו את זה, אנחנו הרגשנו, עם ישראל עשה דברים גדולים, לא הבנו בדיוק מה, זה בפנים, בער, אצל האנשים. חוזרים הביתה, אתה רואה אנשים עם השטויות שלהם. מישהו אמר, אני לא מאמין, יושבים בבתי קפה, מה זה הדבר הזה יושבים בבתי קפה? איך זה יכול להיות? והשכנים רבים על הכביסה, מה? איפה? אנשים לא יכלו לשאת, היו אנשים שלא יכלו לשאת את הניגוד הקשה הזה. החטיבה ממשיכה. אינני יודע אם בגלל זה, אבל אורי אור בא לעשות סיבוב. בין החבר'ה. הגיע לתל שמס, אני חושב שזה היה עד לפני פסח. אני זוכר כי היה לילה קר מאוד, שטפתי כלים מהידיים שלי, כבר קפאו שמה, זה היה בסביבות פורים. הוא בא אחרי זה, לא עכשיו בדיוק. אז אנחנו שואלים אותו, אורי, תגיד לי, מה? אנחנו שומעים, אנשים משתחררים, ומה? למה אנחנו כאן כל הזמן? אמר, זרק איזה משפט, אני חושב שהוא ניסה להתחמק בהתחלה, זה מה שאני זוכר, אחרי לא נתנו לו, היו כמה, זה מילואיניקים, זה לא סדירים. ואז, אומר לך, תראו, אתם יודעים, עם ישראל עומד במצב קשה. הצבא מצב קשה, הצבא חייב להחזיק מילואים. אתם חטיבה שיש הרבה בחורי ישיבות. העסקים שלכם לא מתמוטטים. אתם מצידי יכולים ללמוד תורה כאן. אני לא יודע מה אמר את המשפט הזה, אני כאילו משדר את הכיוון. מה שהוא אמר. אז לכן, לחטיבה שלנו יותר קל מיחידות אחרות. ככה אנחנו נשארים. שמעתי. אני באמת לא הייתי במצוקה, בסדר, נולד לי ילד במהלך המלחמה, ראיתי אותו פעם ראשונה, לא פעם ראשונה, נולדה לי ילדה במהלך המלחמה. הבן שלי היה בית חולים, לא משנה, אבל זה סתם סיפורים אישיים קטנים. לא הייתי במצוקה. יכולתי לעשות מלאכתי כמו שצריך. כל אחד שחזר בזמן מהחופשה, זה תרם לאווירה. חבר'ה, אנחנו כאן, ממשיכים, הכל בסדר. אחרי המלחמה, שמעתי איזה רעיון. שמעתי את גולדה מאיר אומרת, בחורי הישיבות היו אייזן. היו מה? אייזן. אייזן. אייזן בטון. ואני אמרתי לעצמי, אבל היא אמרה את זה כנראה הרבה לפני שאורי אמר מה שאמר.
אני שמעתי את זה אחרי זה, אבל הרעיון ששמעתי היה משהו שהיה ממש בימי הקרבות. אני לא יודע מה התכוונה כמובן. אחרי המלחמה, כמה שנים אחרי המלחמה, לקחו חבר'ה מהחטיבה, בוגרי החטיבה, לדבר עם שמיניסטים. לחזק אותם, שיתגייסו לצבא, יבואו לשריון, יבואו לחטיבה, לספר להם מורשת קרב וכולי. אתה יודע מה שהחטיבה עושה באופן מופלא שם במרומי הר שיפון. אז הייתי באיזשהו כינוס כזה, ברמה. לא במצפה של החטיבה. זה מקום אחר שם. ואז מישהו דיבר לפניי, ולא מצא חן בעיניי מה שהוא אמר. אני לא רוצה להגיד, מי שיבין, יבין ממה שאני אגיד בהמשך. לא מצא חן בעיניי מה שהוא אמר. אני אומר להם, רבותיי, באמת, אני עברתי מסלול של צנחנים. יותר דיוק, שלא יסתכלו עליהם, לא צנחנים, נחל מוצנח, זה לא היה אותו דבר. וכשעשו לנו הסבה לשריון, היה לנו קשה מאוד. ולא הבנו למה. חצי שנה אחרי שבעצם הוקמה החטיבה, אנחנו עשינו את ההסבה בסוף השירות שלנו. חצי שנה אחרי שהוקמה החטיבה, פרצה המלחמה. ואז הבנתי למה הקדוש ברוך הוא הביא אותנו, איזה זכות הוא נתן לנו להגיע לחטיבה. אני רוצה לחזור לסיפור של יעקב אורן ומנחם, אנשי הצוות של אבי גטמן. במפגש שעשינו בין משפחת גטמן, אח של אבי גטמן, השם ייקום דמו, אצל חנן בבית, אז יעקב סיפר את הסיפור שלו, מנחם גם סיפר את הסיפור שלו. מנחם לא סיפר מספיק את מה שאני אמרתי כאן, וכי אחרי זה הבנתי, ועוד הבוקר יעקב אמר לי, אל תשכח לספר את הסיפור מה שמנחם עשה, איך הוא הציל אותי, ומה שיעקב עשה. ויעקב אומר, אני לא עשיתי כלום במלחמה. ואז, אני לא התכוננתי לזה, אבל אמרתי, חנן, תביאי, יש לך ספר של אורי, נכון? זה כבר היה לא כך מזמן, לפני זה 8-10 שנים. הוא מביא את הספר של אורי, ואני פותח את המפה הזאת, זה היום הראשון בנפח, וכאן כתוב בדיוק מסלול התקיפה של הסורים מציר הנפט עד שמגיעים לנפח, וכתוב ככה: כוח של דנון מכיוון ציר הנפט נסה לסגור לכיוון נפח מדרום, מצפון זה גבר משה הראל, צפון מזרח, פיקוד של אורי מתחיל כבר מצפון מזרח. רן גוטפריד הוא נתקל במחצבה, נתקע חזק מאוד, ולמעשה הסורים, הטנקים הסורים מגיעים לתוך המחנה, כידוע, ואז כתוב כאן במפה ככה: רמי בן זאב וחנן אנדרסון פותחים באש מתוך מחנה נפח. אבל, טוב, מי שרואה את זה יכול לחשוב, רמי בן זאב, מינימום פלוגת אש, פלוגת טנקים. אבל בעיני שלא אליהם, אנחנו יודעים שהיו שם 3 טנקים. אנחנו יודעים שאחד עלה למעלה, מסר את נפשו, נשארו 2 אנשי צוות. אנחנו יודעים שרמי בן זאב גם כן עמד שם במקום, לא זז, אבל איפה כל הפלוגות? איפה הגדודים? איפה הכוח הזה? אז בתוך היומן שלי אני כותב מה שאמר לוי מן, זיכרונו לברכה, ש3 הטנקים שעלו ביום ראשון בבוקר ב-12 ללקה, הם הצילו את הקרב בנפח. האמת היא שבסרט של החטיבה אני שומע גם את
קצין מודיעין של פיקוד צפון, שגם הוא אומר משפט כזה. ולוי מן לא אמר את זה לי, אמר את זה לחנן. חנן אמר לו, כן, זה הייתי אני. ריבונו של עולם, אתה מסתכל על המפה ואתה אומר ככה, נכון, מדרום מערב דנון לוחץ על הסורים, אורי עם משה הראל לוחצים מצפון מזרח, אבל הם היו 500 מטר מהכביש. ומי יצר אותם? אז אני אומר, יעקב אורן, תסתכל במפה. נכון, השם שלך לא כתוב כאן. 3 טנקים. הם עצרו. אתה אומר שלא עשית כלום במלחמה? אתה יודע מה עשית? אני כבר לא מדבר על זה, איך הבחור הזה התגבר, מה שסיפרתי בהתחלה. איך הוא התגבר על מה שהוא חווה. ואיך הוא נחלץ. הוא נמצא שם תקוע בתוך תא נהג, התותח על המדפים, יורים, הוא יודע כבר שקרה משהו, הוא לא יודע אם הוא יצא משם. מנחם עולה למעלה, מצליח להזיז את התותח, הוא מצליח לצאת, והיורים עולה במקלעים, ואחר כך אין לו הגנה בטנק, ומנחם צונח לו באמצע, והוא צריך לסחוב אותו, והוא מלא דם מזה, ומגיע ליפתח למחרת הבוקר, אחרי ליל בלהות, ואין מפקדים, ואין כלום. הוא יכול מה לעשות? יושב ויחכה עד שמישהו יביא לו, יגיע אליו משהו. לא, הוא מגיע ליפתח. הוא מגיע ליפתח, לא יודעים, הולך לסככות, מחפש טנקים. אין כלום. יושב שם על הסככות. אני לא מבין מאיפה הוא אגר את הכוח הזה. זה פילי פלאים, האנשים האלה. והוא לא יחיד, היו כאלה אחרים גם כן. גם אתה חטפת משהו. אז מבחינתי, אני אומר לעצמי, היה שם מניין. אני כאדם דתי, מאמין, היה שם מניין, לא שעשינו מניין של תפילה, היו שם 10 אנשים. יש שם 2 צוותים, ועוד 2 מהצוות של גטמן. מניין אנשים. זה, עמד מניין אנשים ועצר את הכוח הסורי. נכון, ברור לי, זה לא שהסורים ידעו כמה אנחנו, בגלל זה הם עצרו את הקרב. המפקד הסורי, כמו שמספרים, שאורי סיפר ודנון סיפר, שיש תשדורות שקלטו אחרי המלחמה, שהוא מפחד, ששמים לו מערב, הוא כבר לוחצים עליו מהצדדים וזה, ובגלל זה הוא... אבל תכלס בשטח, אם הם היו, ה-12 טנקים האלה היו עוברים את הכביש, אני יודע שבעוד נקודה צפונית יותר, ליד המחצבה, הם גם כן, הם עברו את הכביש. ובכל אופן הם נסוגו אחורנית. אז זה לא רק הסיפור של יעקב אורן, שבעיניי הוא סיפור מופלא, והאמת, אני נהג פשוט. זה קל לשבת בתא נהג לקבל פקודות. בסדר. קל לקבל פקודות. מפקדים, הם צריכים לקחת החלטות. ואני יודע על מפקדים שלפעמים אמרו, טוב רגע, בוא נשאר עוד קצת בעמדת המתנה, או... אצלנו, חנן עולה 3-4 שעות, באותו ציר. עולה, יורד. הוא יודע שם טובח, והוא יודע שהוא עולה, בום. והוא עולה. ספר לי על השחרור שלכם. שנייה אחת. אז מבחינתי, מה שאני אמרתי באותו כינוס, אני בכוונה הקדמתי מה שהיה בחטיבה שלנו, זה היה הדבר הזה. בכל ישיבות, אולי מייצגי האגף, נקרא לזה הדתי, וחבר'ה שעברו 3 שנים בשריון, ורובם לא היו דתיים.
מושבים, קיבוצים, כל מיני. כל עמך ישראל. זה. אינני יודע אם אורי התכוון שזה היה השיקול שהחטיבה נשארה. אני מעריך שמה שהוא אמר, הוא אמר באמת שהם ראו לפי אחוזי ההיעדרות מהחופשות. לפי אחוזי ההיעדרות, הרבות תשבות. זה... יחידה הזאת מחזיקה מעמד. אורי תרגם את זה, דתיים, ישיבות, לא משנה. מבחינתי, התרגום שלי הוא התרגום האמיתי הנכון. כאן היה עמד בניין של אנשים מחוברים, מאוחדים, שום דבר לא יפריד ביניהם. זה הכוח של עם ישראל. הכוח הזה, ואנחנו צריכים את זה היום, בוגרי החטיבה כולה. את זה אנחנו צריכים היום, ואני מעריך מאוד דנון, שהוא דוחף את הדבר הזה, זה לא סתם שיש לו בולדוזרים שם בדברים שלו. הוא דוחף כל הזמן, כי זה גורלי בשביל עם ישראל. הכוח הזה, הנחישות, האחדות, אנחנו ביחד, בלי הבדלים. לא אשכח, זה לא רק בדיבורים. אני יכול לדבר. אני הייתי נוכח בקרב, הוא מתואר בתוך היומן, אני לא אחזור עליו הפרטים, שנאלצנו לעזוב אותו באמצע, שמלי דנון פתח אותו עם 12 טנקים ונשאר שם עם 2 או 3, הוא כמעט היחיד יורה, ואנחנו נוסעים להלקה וחוזרים אחרי הצהריים, והוא ממשיך לראות שם. אני לא אשכח בדבר הזה. אני לא הבנתי איזה כוחות אנשים יש לעשות את המעשים האלה, זה האחדות של עם ישראל. זה המסר העיקרי. באותה כינוס אמרו, בחורי הישיבות אמרו כל מיני מילים שלא מצאו חן בעיניי, כי זה לא היה הכיוון האמיתי לפי דעתי, וזה הכיוון הנכון. וזה לכן חטיבת 679 יש לה תפקיד בעם ישראל. זה לא סתם עכשיו חבר'ה יצאו לפנסיה, יש להם זמן לספר סיפורים, אז זה גורלי בשביל עם ישראל היום. עכשיו, תדבר על השחרור, שטויות. מבחינתי זה כלום. לא זוכר שום דבר. אני זוכר, יכול להגיד, חזרנו אחרי השחרור, בתשעה באב, יום עצמות השתחררנו פחות או יותר, בתשעה באב הייתי בסבסטיה. שם זה היה במצב אחר, אני לא הייתי שם בתוך הצבא. הייתי שם קוראים לזה מתנחל. לא, הייתי בין אלה שלא יכלו לשאת את הניגוד שבין עוצמת הרוח הגדולה של עם ישראל לחטא יום הכיפורים, למציאות כמה קשה לנו כעם ליישם את זה במציאות השגרתית, האפורה של יום-יום, של חברות, של כבישים, של עבודה, שזה כמה קשה לנו כעם להוציא את הדבר הזה, אבל בעזרת השם, אני בטוח, אני מאמין באמונה שלמה, שזה מהלך גאולה של עם ישראל, ואנחנו הולכים לכיוון הזה. מבחינתי, התיאור של הקרב בזה, שהדברים, זיכרונות המלחמה פחות או יותר, סיימתי להגיד, להציג את הרקע שלי. נולדתי מספר חודשים אחרי מלחמת אחרי קום המדינה. הפסדתי. לא הייתי בחיים ברגע האדיר של קומת המדינה. אז י"ח כסלו,